היום סיפר לי הרב רון דן, מהבחים של הרב רון דן נשמע, הוא סיפר שהרב מאיר אליהו אמר, שהרב מאיר אליהו סיפר שאישה אחת התקשרה אליו, אחות בבית חולים, שהיא לא יודעת מה לעשות. הביאו לה לטפל במחבל, לטפל במחבל, והיא לא רוצה לטפל בו, לא מסוגל. מה אומר המחבל על הדבר הזה? תרפאי אותי, חכי שאני אצא פה לשחט את כולכם. אני חייב לטפל בו. אתם שומעים מה שזה? הוא בתוך הבית חולים שלך. הוא אוכל פה. עמית שיהיה בריא סיפר לי. יש איזו אישה אחת סקנה מאלה השבועיות שהיו שהחזירו אותה, היא הייתה מטפלת בהם שם, מוציאה אותה, מביא אותה לפה לבית חולים, מטפלת בהם. היא הוציאה ילדה אחת עם אמא שלה משם שהייתה צריכה השתלה. משפחה יהודית נתנה לה כליה, או לא יודע מה זה היה, כליה נראה לי. ומה אומרת לה הרביה? אני לא מבינה אתכם, אתם היהודים, מזנונים. אמרת לה, למה? אמרת, וואללה, הלוואי, קלה, ייתן לי שהילדה הזאת תהיה שהייתי תערוב את כולכם. היא מקבלת פה כליה? אתם יודעים על מה אני מדבר? רבותיי, זה הזיה! והם אומרים לי, לא, לא, הם לא מתכוונים. הם הורגים בלי כוונה. הם לא עושים כוונות הארי, הם הורגים בלי כוונה. זאת אומרת, רבותיי, שתדעו לכם, מישהו טמבל רשע אפילו על פתחה שנתגדם לחוזר בתשובה. אם אנחנו לא נלמד מוסר, זה מה שרוצה הרמח"ל לומר לך. תדע לכם, לא תלמד מוסר, אתה לא מבין עד כמה אתה יכול להיות אטום. אנחנו יכולים היום לצחוק על אנשים כאלה, אבל תדע לך, אם אתה תדרדר, אתה מגיע למצב הזה. מה אתה חושב, שאנשים האלה נולדו כך? אף אחד לא נולד כך. כל אדם נולד אדם, והוא בוחר לעצמו עם איזה חברה להתחבר, ועם איזה דעות להתחבר, ומשם הוא מקבל מעצב את צורתו ואת מציאותו. זה האדם. עולה אומר שלמה המלך, הולך את חכמים, יחכם. מי שילך עם חכמים יחכם. ורועה כסילים, ירוע. מי שהולך עם טמבלים, יהיה טמבל.